טוב, אני אעשה את זה קטן כי הכתב יצא קטן. 3 עמודים בעמוד. בוא לפה, בוא לפה. 50, נכון? כפיר, תעברו לאור. כן, איפה המשקפיים? טוב, אז נאמר לנו, אני לא אזכיר ממי, שצריך להכין ברכה שתהיה מספיק מצחיקה כי יש קהל כבד, ולא בקטע של הומור. בבקשה תתעלמו מהפתחן הזה, הוא גם הרס לי את המומנט בחופה. אז איך בעצם מסכמים מספר עשורים שאימא שלי לא תרשה לי לחשוף בפניכם? חוץ מהבלון הגדול וכולי. אני אזכיר, זה בסדר. אז נשתמש ב-AI. כמובן, אני יכול לכתוב לך ברכת יום הולדת לקונית ליום הולדת 50 של אמא שלך. אמא יקרה, התכנסנו כאן היום לחגוג לך יום הולדת 50. 5 עשורים זה דבר די מדהים. אני אחסוך מכם את ההמשך. עזוב, זה רק מתערבב. אוקיי, אז הפעם נשתמש במוח שלנו ולא ב-AI. טוב, אז עכשיו באמת, אמא היקרה שלנו, את לא מבינה כמה אנחנו מתרגשים לעמוד במעמד הזה. זאת זכות גדולה שלנו לחגוג לכם הולדת. כל אחד ממי שנוכח כאן יכול להעיד כמה שאת בן אדם מיוחד, עם כוחות נפשיים עצומים, שרק צריך ללמוד ממנו ולהתפעל. את אולי רק בת 50, אבל עבר דרך שאפילו יש אנשים שחיו חיים שלמים ולא יוכלו להגיד שעברו דרך כמוך. כמות הניסיונות והאתגרים בהם עמדת יחד עם אבא וגם לבד היא עצומה, ואני מאחלת לך שמעכשיו תלכי רק בדרכים ישרות. שכל הטוב רק יחכה להתגלות בפנייך בהמשך החיים. האמת, את כל כך מקורית בברכות שלך, אז רצינו לברך אותך בחזרה גם בברכה עם חרוזים. אבל הבנתי שזה לא נועד להיות עד שאני אהיה דוד, כי זה קטע כזה של דודים, כשיהיו לי אחיינים, ג'ינג'ים. אז נתחיל? סבבה. את כל יום טורחת במטבח, אבל לחלק מהילדים שלך יש בררנות קשה או תיאבון פח. אז בעצם רוב הבישולים שלך זה בכלל לנייקי, שכל פעם שאת חותכת סלט, עלייך היא מתעלקת. פיר. טוב, בסדר. אז האמת שרק את מכולם יכולה להפוך ילד שלא אכל כלום לקרניבור מדופלם. את השקעת כל הזמן, את כל הרצון, לתת לנו רק את הכי טוב. גם מבחינת אוכל, אבל גם מבחינת ביטחון עצמי, שנדע את עצמנו להעריך ולאהוב. גם בחינוך ישבתי איתנו שעות, עד שאת החומר הצלחנו סוף סוף לקלוט. הייתם מאמינים שבזכותה אני קוראת מגיל 3? אם אתם לא מאמינים, יש הכל בקלטות, או ביוטיוב, בזכות סבא. בזכות סבא יש יותר מדי ביוטיוב. אם כבר מדברים, סבא אומר שגימטריה זה החיים. אז ננסה להכניס לחשבון במילים. הידעתם? ענתי בגימטריה יוצא 530, שזה שווה בערכו ל4 נוספים. אגב, זה גם יוצא, אבא ואבא זה גם משפחה. אמא תמיד ידעה שהיא רוצה 4 ילדים, ובדרך לא קלה בכלל והוא היה לציון, היא הגשימה בסוף את הרצון הזה. אבל האמת היא שאף אחד לא לקח בחשבון שנייקי תהיה הילד ה50. שהיא גם הילדה המועדפת כמובן. ואיך אפשר שלא להזכיר את האנגלית? אמא עמלה 24/7, שנקלוט כמוה את השפה האנגלית כדי שיהיה לנו קל בלימודים ובכללי בחיים, וגם סבא. החל בלדבר איתנו אנגלית מגיל 2, לעודד אותנו לקרוא כל שבת ספרים, וגם בתמורה לדמי כיס. איפה הייתי? לשבת איתנו לשיעורים פרטיים, וכלה בעזרה ללימודים לבגרות ובקורס לאנגלית לאוניברסיטה. וכמובן לימדה אותנו שמבטא יכול להידבק לכל מקום. סבתא, את רוצה לשתות? בנוסף, את ואבא לימדתם אותנו מה זאת זוגיות טובה ואהבה אינסופית. לראות אתכם זה כמו לצפות בקומדיה רומנטית. למרות שבפועל, ספיר הביאה תימני, אני הבאתי טוניסאית, רוני הביאה רוסי, והדר הביאה איזה ג'ינג'י אחד.
את לימדת אותנו שמשפחה זה הכל. שלא משנה מה קורה, אנחנו תמיד נאהב אחד את השני ונהיה מאוחדים. וגם העיקר שיהיה נכדים ג'ינג'ים. ובנימה אישית, את באמת בן אדם מדהים. את מהווה לנו השראה. רואים כמה שאכפת לך מהאחר. לדוגמה, רואים כמה התלמידים והסטודנטים שלך מעריכים אותך. כשאת יוצאת מגדרך לוודא שכל אחד מבין, מרוכז ומצליח, וגם למצוא דרכים לא שגרתיות ללמד שיהיה מעניין. את תמיד כאן בשבילנו ובשביל לתמוך, להתייעץ וגם סתם כדי לדבר. תמיד את חושבת עלינו ודואגת לנו, לפעמים יותר מעל עצמך. אנחנו גם רואים מהצד כמה את חושבת על אבא ודואגת לו. למשל, אם הוא עייף וצריך לעשות משהו אחרי העבודה, ישר תכיני לו ארוחה לדרך, כי את כבר יודעת שהוא לא אכל מספיק. אנחנו גם שומעים כמה הבנות בכדורשת מתחרות עלייך שתהיי איתן בקבוצה. מרוב שאת טובה. גם בפן הספורטיבי, אבל גם בפן האישי. את תמיד חושבת על כולם, כמו שאלה אמרה, לפעמים מעל עצמך. אז מה אפשר לאחל למי שבאמת הגשימה חלומות, עשתה את כל הבלתי אפשרי ובאמת יש לה הכל, ואל תגיד שוב נכדים. עוד נכדים, סתם. עוד שיצויים כמובן. אנחנו מאחלים לך שתמשיכי לצבור חוויות טובות עם אבא, איתנו ועם כל הסובבים אותך. שתרבי מכולנו נחת, למרות שההומור של לב שואף בסדר, אז יתחרז לי, ישבן. אז הייתי שתמיד תשאפי לקדם את עצמך בכל המובנים, שתדעי תמיד ליהנות מהחיים. ושתמיד תמיד תאהבי את עצמך, כי את האמא הכי יפה, מדהימה ומוכשרת שרק יכולנו לבקש. ו-50 זה רק מספר, אני מתעקש. ובאמת ברצינות רגע, אנחנו מערצים אותך על האדם שאת, לימדת אותנו מהם ערכים, כמה חשוב להיות בן אדם טוב ונדיב, הראת לנו שעם עבודה קשה, שקדנות והתמדה, אפשר להשיג הכל. לימדת אותנו שלעולם לא מוותרים, לא משנה כמה קשה יהיה בדרך. הקשר שיש לנו איתך הוא קשר כל כך מיוחד. אני לא מכירה אימא שכל כך מחוברת לבני הזוג של הילדים שלה כמוך. גם מבחינתך הם הילדים שלך כל דבר, וכמובן שגם אנחנו. אנחנו לא היינו ילדים קלים לגידול ולחינוך. היינו בלגניסטים, רבנו, היינו מפוזרים, וחלקנו היו עצלנים. למה היינו? עצלנים. אבל אני יכול לומר שבזכותך, וגם בזכות אבא, כל אחד מאיתנו גדל והפך להיות מישהו היום. עם החינוך והערכים שהנחנתם לנו, ובידיעה שגם בגיל 50 נוכל לבוא ולהתייעץ על כל דבר. מוזיקאי אחד כתב פעם, שתסתכלו על מה שעברתם בחיים, לא תחשבו, הלוואי שהיה לי טלפון טוב, הלוואי שהייתי מבלה יותר זמן באינטרנט, הלוואי שהייתי מבלה יותר זמן בעבודה, או הלוואי שהייתי ישן יותר. אתם לא תחשבו על הדברים האלה. מה שאתם כן תחשבו זה, הלוואי שהייתי מבלה יותר זמן עם האנשים שאני אוהב. אז לסיכום, תהני מהערב, כבר עומד להסתיים. שולחן במיוחד עבורך עם האנשים שכל כך אוהבים אותך. אנחנו אוהבים אותך הכי בעולם. ילדים, חתנים, חתנים לעתיד. הנספחים, לא, בני הזוג שהם עוד לא חתנים. מה עם הסבא והסבתא?